הלו. מה קורה גיבור? מה עושה? סתם, שב בבית, מנגן קצת. מה איתך? בצפון, אצל ההורים. עד הערב אני אהיה בתל אביב. שומע? לא. לא, איך תנית הנמוכה הזאת מהקפה באבן גבירון? מתקשרת אליי עכשיו, אומרת לי שיש עוד איזה 50 כרטיסים להופעה. של מי? של סטיל ווטר? למה אמן לך אחי, נגמרו כרטיסים כבר לפני איזה שבועיים. יאללה, יאללה, טוס לשם ותראה מה קורה, ואל תשכח גם בטיילת, למה היא מתה לבוא. טוב אחי, אני זז, אני אדבר איתך בערב. ביי גיבור. איפה אתה, נקניק? תתקשר אליי דחוף, איך שאתה שומע את ההודעה. יאללה, ביי. זה לא מאוד טוב. יאי, אלה, צריך משהו? לא, לא רק תקניק. שלום, יום טוב. תודה, ילד. צריך משהו? דו, לא רוצה כלום. עשי לי טובה, רק עשי עכשיו עם עלות דלק, למה אין לי כוח לבוא לחבר, טוב, בסדר? טוב, טוב, טוב. יאללה, מותק. פסת אותי? כן, איפה אתה? הלכתי לעזור לילד. מה, נתקעה עוד פעם? כן, קטעים מהילדה הזאתי. קטעים ואין כרטיסים. מה כרטיסים? לסטיל ווטר, ההופעה של היום בערב. מה, יש כרטיסים? כבר אין, נגמרו. די, לא מאמין לך. היו איזה 50 כרטיסים בקפה באבן גבירו לפני איזה שעה בערך. אני לא מאמין שאני מפספס את ההופעה בגלל השטויות של הילד. עכשיו זה אמת, אחי. יאללה, ביי. Don't forget, son.